נתעסק בסוגיה הזאת של חוכמת הפרצוף, ושבוע הבא לא יתקיים השיעור בגלל שזה כמובן חג החנוכה. במוסיוף יהיה שיעור כרגיל, ובמעלה אדומים שיעור כרגיל אם ירצה השם, אבל כאן ביזדים זה יוצא בדיוק בשעה של ההדלקה, ולכן מהניסיון של שנים קודמות עדיף היה לבטל את השיעור, כי כולם לא מספיקים, אז השיעור הבא יתקיים עוד שבועיים. ואז נתחיל משהו חדש, אבל סוף סוף היום אנחנו רוצים להשלים את מה שלא הספקנו בשיעורים הקודמים. אז לפני שבועיים התחלנו את הסוגיה המרתקת והסבוכה של חוכמת הפרצוף, האמת שהיא גם חולשת לחוכמת כף היד, זה בכל המקורות שהזכרתי מזכירים גם את חוכמת הפרצוף וגם את חוכמת כף היד, ומדברים שם על הגודל, על הצבע, על הסרטוטים, על כל מה שאפשר ללמוד מזה, ואמרנו שאם בן אדם יעשה עבירות, אז הוא פוגם את אותו איבר שכנגדו למעלה בשמיים, וכשיבוא בגלגול הבא, אז הוא יבוא פגום. ולכאורה צריך עיון נמרץ, כי יש רשעים שהם יפים, יש רשעים שהם מתוקנים. אז איך יכול להיות בעולם שאתה אומר שיתעקם, הוא לא מתעקם? אז תירוץ הכי קל זה להגיד גלגול הבא. הגלגול הזה זה לא יתעקם, אבל גלגול הבא כן יתעקם, אנחנו לא מבינים את החשבונות. אבל יש תירוץ אחר שמביא הזוהר, והזוהר מביא עוד תירוץ, למה הרשעים, ויש רשעים גמורים אתה רואה, שיש לו נפש רעה, ובכל זאת הוא יפה ומושלם וסימטרי, ודיברנו על זה שיוסף הצדיק יפה תואר ויפה מראה, יפה תואר חיתוך איברים, יפה מראה הזיו איכונין שבפנים שלו, וצריך להבין למה, מה הרעיון כאן, איך יכול להיות שהרשעים קיבלו גוף יפה ונשים יפות והרבה כסף, אז כמובן שהעניין הוא מה שחזל אומרים, הוא משלם לסונאיו אל פניו לעבידו לו, יאחר אל סנונו אל פניו ישלם לו, סוף פרשת ויתחנן, שהקדוש ברוך הוא נותן לרשעים כאן כדי להעביד אותם מחיי נצח. יש לזה כמה סוגיות בגמרא, למתת קידושין, י' א' עמוד א' ממסכת תענית, י' עמוד ב' באוריות, והרבה סוגיות למדנו שהקדוש ברוך הוא נותן לרשעים כאן כדי להעביד אותם מחיי נצח. אבל האם גם הסוגיה שלנו, בכלל מה שנותן להם זה גוף יפה? זה פנים יפות? זה סרטוטים מושלמים? או שמה בזה לא אומרים משלם אל סונב, והזוהר כותב לידיה שגם בזה אומרים משלם. זוהר בתיקונים, תיקון סמך דף צדיגים עמוד ב', ברנש להשתכח לגוף השפיר, יש לו גוף טוב, גוף יפה, וסימנים דילק ולאו שפירן. כותב הרמק אפילו הסימנים של הסרטוטים מוראים שהוא צדיק והוא רשע, ואפילו הסרטוטים של פנים שלו כתוב עליו שהוא צדיק והוא רשע. ונשמת הנפש חייבה מלגב, ובפנים יש לו נפש של רשע, רע מלגב ולבושי דלי שפיר ולבר ראי איתמה ראיתי עבדים על סוסים. שיש כאלה נשמות רעות, נשמות של עבדים, של אנשים רשעים מהקליפה, והם יושבים על סוסים, היינו על גופים יפים, ועליהם אומר המשנה, אומרת המשנה באבות בפרק ד' משתחף, אל תסתכל בקנקן, אלא מה שבתוכו, מה שיש בו. אז אי אפשר ללמוד על הבן אדם מהפנים שלו, אותו אחד שהוא רשע שירד לעולם הזה ומשלמים לו, שהוא ייראה טוב וצדיק ויוכל ללסתם את הבריות. הוא יוכל לעבוד על האנשים ולהראות עצמו צדיק, ואף אחד לא יוכל להכיר בו, ואפילו מי שיש לו חוכמת הפרצוף יתאה בו. כך כותב הרמק. נו, אז מה השארת? אז איך נדע מי באמת צדיק, מי לא צדיק? מבאר הזוהר, וכולה השתמודעה בעובדוי דברנש מאי ומלגב. אתה רוצה לדעת? על אנשים כאלה לא יעזור לך להסתכל רק על חוכמת הפרצוף ועל הסרטוטים, אלא תראה את המעשים שלו. לפי המעשים שלו הוא ייבחן. וכולה השתמודעה בעובדוי דברנש מאי ומלגב, ולאו למגנה או כמו הקדמאים, לא מדרש עיקר, אלא המעשה. ואת אותם דברים אנחנו לומדים בתיקונים, תיקונה אין דף קוף למדה לדמוד א', כי גם נדד השתקח לזמנין דעית גוף הדיו סוס שפיר בכל תיקונוי. יש גוף שהוא כמו סוס שמתוקן בכל התיקונים. העיניים סימטריות, הגבות, אז אין שום דרך לדעת מהעיוותים של הפנים, מהאורות, מהסרטוטים, הוא כולו מושלם, ועביד עובדים בשין בגנדאית לנפש דרחיב עליה דאורה, עבד, ממזר. כל מי שנמצא בפנים, איך ידע? הוא כמו אמר עם התניתין, לא המדרש עיקר, אלא המעשה. אז הנה הסוגיה הזאת, מאוד מעניין, מאוד מרתק, בעניין שלא מספיק להסתכל רק על חוכמת הפרצוף. בוא נגיד שגם היינו יודעים חוכמת הפרצוף.
אבל כותב הזוהר שהחוכמה הזאת לא מספיקה, כי לפעמים יש כאלה שמקבלים את השכר שלהם בעולם הזה, להיראות טוב לא רק מבחינה ויזואלית חזותית, אלא גם מבחינת הסרטוטים והאורות, והם כולם רשעים. אז איך ידע אדם? זה הנגלות לנו ולבננו, גם את זה אנחנו יכולים לראות לבד. תראה קודם כל הכל לפי מה המעלה לו, את מי הוא משבח. אדם שהוא נחש הוא משבח נחשים, ואדם שהוא צדיק הוא ישבח צדיקים. הולכת חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע, הכל לפי מעללו. ויצר השם אלוקים את האדם רוח ממללה. מה זה רוח ממללה? הרוח מדברת. אתה רוצה לדעת מי זה הבן אדם, תראה את מי הוא משבח, תראה את מי, על מי הוא מדבר, ותראה את המעשים. לפי המעשים הבן אדם ייבחן, כך כותב הזוהר. רבותיי, לפי מה שהזכרנו, שכל הפרטים הטכניים שמרכיבים את הפרצוף של הבן אדם, הם למעשה השורשים שלו בשמיים. האם בגלגול הבא הוא יבוא אותו דבר כמו הגלגול הזה או לא? הבנתם את השאלה? אני נראה ככה. אני לא מדבר על הגלגול הבא, כי אני לא מתכוון לחזור לכאן בעזרת השם. מכאן אני בגן עדן עליון, ו-that's it, never again. אבל האם ככה אני הייתי גלגול קודם, אותם פנים, אותם תווים, אותם צבעים, או שם הגלגול קודם, בלונדיני עיניים כחולות? יכול להיות שהייתי בלונדיני בעיניים כחולות? זה גם שאלה, איך יכול להיות שיש בלונדינים בעיניים כחולות, השורשים שלהם אחרים? אני ראיתי מישהו שכתב בזה שטות, שכל אלה שהם בלונדינים בעיניים כחולות, אז מהם זרע, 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 זרע של גרים שהתגיירו. וזה שטות עצומה להגיד דבר כזה. אז הוא זה שכתב את זה, זה אחד האחרונים באיזה חוברת סרק, ממש סרק, שפרסם ואומר שאם האבות הקדושים היו מארם נעריים, אז כולם היו עיראקים. אנחנו לא מצינו עיראקים בלונדינים עיניים כחולות באופן טבעי, כן? יש הרבה צבעים וכל מיני עניינים. אני מדבר באופן טבעי. אז איך יכול להיות שפתאום נהיה בלונדינים בעם ישראל? איך? הרי כולנו זה משפחה אחת, מארם נעריים. אז איך נהיה בלונדינים? התחתנו עם אשכנזיות, והאשכנזיות האלה מאיפה הם באו? אני מסכים אל מה שרבנו בחיי כותב, שהייתה פעם מלכה שילדה קושי, ואז המלך כעס עליה ואמר לה, את זנית תחתי, ואז הביאו את זה לרב, והרב אמר, יש לכם תמונה של קושים בחדר, ומסברר שבאמת נולדו קושים. אבל אני מסופק, אדם עכשיו רוצה שהילדים שלו יהיו בלונדינים עיניים כחולות, והוא שחור משחור. בסדר? קעה אורו, ותחזור חנה לשחרירותה, ויתלה לך תמונות של בלונדינים ועיניים כחולות בחדר, ואז יעשה מעשה. הילדים שלו יצאו בלונדינים ועיניים כחולות? I find it hard to believe, לא נראה לי. לא שאני מגמגם במה שאמר רבנו בחיי, אולי באותה נקודה, באותו זכות, באותם נסיבות ככה היה. אבל באופן הטבעי, האמת שיש לזה גם גמרא, דף נון ח' במסכת גיטין, הגמרא אומרת, מה ידכתיב בני ציון היקרים המסולאים מפס שמגנים את הפס ביופיין? והגמרא אומרת שהגויים כשהיו משמשים היו קושרים יהודי למיטה שלהם ומסתכלים בו כדי שהילד יצא ככה. אז זה סייעת למה שכתב רבנו בחיי, אבל באמת זו הייתה שאלה, איך יכול להיות שיהיו בלונדינים בעיניים כחולות מעם ישראל, ו... אני לא חושב שזה נכון שזה בני גרים, ואני חושב שזה שטות גמורה. אז באמת, מה אתה תענה על השאלה? איך נהיה בלונדינים? אז צריך לומר שגם רחל אימנו אולי הייתה עיניים כחולות. מה, זה כל כך מסובך, זה קצת דחוק, אבל זה לא כל כך רחוק לומר דבר כזה, אבל בטח להגיד, לצאת מכלל הנחה שכל מי שהוא צבע עור בעיר וצבע שיער בעיר ועיניים בעירות זה בני גרים, לא נראה לי. נראה קצת מגוחך להגיד דבר כזה. רבותיי, אותם פנים האלה, זה אותם פנים שהיו לגלגול קודם או זה מישהו אחר? מתגלגל מישהו אחר, נראה אחרת. לכאורה, מה אתה חושב שלקדוש ברוך הוא חסר פרצופים? יש לו אוצר הצלמים ויש לו בשפע. אז אנחנו, לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא, זה לא כמו דרשות, אתה מחפש כל פעם לחפש משהו אחר, קולקציה חדשה של דרשות, לחפש רעיונות חדשים. הקדוש ברוך הוא לא חסר לו, אבל אני שואל, אם אתה אומר שכל זה, זה למעשה השורש שלי בשמיים, אז מה, אני איך יכול להיות שגלגול הבא אני אבוא מישהו אחר, אז מה, השתנה לי השורש בשמיים? עם הצבע של העיניים והשקיעה של העיניים והאוזניים והצבעים וכל הסימטריה של הפרצוף. כל זה, זה השורש שלי, זה מפגין את השורש שלי. אני לא קורא לכם את הלשונות, כי דיברנו על זה כבר שבוע שעבר על הלשונות.
האם גלגול הבא אני ירד אותו דבר? אם תגיד אותו דבר, אני מבין, כי זה אותו אדם, זה אותה נשמה, זה אותו שורש. אם תגיד לא אותו דבר, אתה בקושייה. אז מה, אנחנו כולנו הולכים לראות משהו אחר בגלגול הבא? אז זה כבר קושייה של תחיית המתים, מכם, באיזה גוף, וזה עוד סוגיה אחרת לגמרי. אז כותב הזוהר דבר נפלא, והזוהר כותב שאם הקדוש ברוך הוא יוריד את הבן אדם אותו דבר, כמו בגלגול קודם, יזהו אותו המקטרגים, וימררו את חייו ביסורים וצרות, ולכן אין להקדוש ברוך הוא כביכול מנוס, אלא להוריד אותו בפנים אחרות. וזה בדיוק מה שהסברתי לכם כשלמדנו את תיקוני הזוהר, הסברתי לכם את זה פה במעלה אדומים, אני לא זוכר איפה עשיתי את השיעור, על זה שבן אדם פוגם את הברית שלו, ואם הוא פוגם את הברית אז הוא יוצר משחיתים שמקטרגים עליו ולוקחים לו את הזיווג שלו, שם היה קדימנו אחר, זה סמך מם שנקרא אחר, דף י' ח' מועד קטן, ואותם מקטרגים דומים לו ממש, זה קלסטר פניו. ולכן אותם מקטרגים מזהים אותו, ולכן אין לה הקדוש ברוך הוא כביכול תקנה, אלא מחליף לו את הפנים לגמרי, וכשהוא מחליף לו את הפנים הוא מוריד אותו פנים אחרות. אולי השורש לא השתנה. באמת אני נראה? לא יודע. אנחנו נראה את זה בגן עדן, נראה את זה בתחיית המתים, לא יודע. אבל כרגע זה לכאורה תחפושת, כדי שלא יזהו המקטרגים מגלגול קודם וימררו את החיים בגלגול זה. הבנתם? בואו נקרא לכם מקורות, מקורות. תיקוני הזוהר, תיקון עין דף קוף חף תת עמוד בית. איתמר משנה פניו ותשלחהו. זה פסוק אצל יוב. הקדוש ברוך הוא משנה את הפנים של הבן אדם ושולח אותו לגלגול. ככה מבאר הזוהר. ומן גרים לשינוי יד האנפין? מי גרם לו שינוי של הפרצוף שלו? לשן הלדה לא ישתמדון במרד הדינה, שלא יכירו אותו בעלי הדינים. מי זה בעלי הדינים? אותם שהוא יצר בקלסטר פניו כדמותו בצלמו, והם יודעים איך הם נראים, ואם הם יראו אותו בתהלך בעולם הזה, ימררו אותו. כותב הרמק, לא ייתנו לו שלווה להשלים את תיקונו. והקדוש ברוך הוא הביא גלגול, גלגול כמטריה אב, אב כמטריה חסד, שכל הגלגול זה חסד שבני אדם יוכלו לתקן את עצמם. ואם כל היום וכל הלילה יבואו על הבן אדם צרות מהאבונות שהוא עשה גלגול קודם, הוא לא יצליח לתקן את עצמו לעולם. לכן כביכול הקדוש ברוך הוא עושה תחפושת לבן אדם ומוריד אותו בגלגול הבא בקלסטר פנים שונה. חידוש עצום? הרמ"א כותב יותר מזה. אומר שלא רק המקטרגים לא מזהים אותו, גם הצדיקים שנמצאים בשכנות שלו בגן עדן ומתבוננים עליו מלמעלה, גם הם לא מזהים אותו. אני אקרא לכם את הלשון של הרמק, של הרמק, כי רק הקדוש ברוך הוא יודע מי נמצא בפנים. הוא לבדו, הוא שם לבני האדם תחפושות, שם לבני האדם קלסטר פנים, רק הוא בעצמו לבדו יודע מי נמצא בפנים. וזה הלשון בזוהר פנחס רשות זין המובטפת על הפסוק, כי רוח עברה בו ואיננו. אומר הזוהר, מה המשך של הפסוק? כי רוח עברה בו ואיננו, ולא יכירנו עוד מקומו. אומר הזוהר, עברה זה כמו הלשון של המלאך המשחית, איך קוראים למלאך המשחית? עברה, איפה למלאך המשחית נקרא עברה? בפסח, עברה וזה משלח. כי רוח, זה המשחית שהוא רוח, כי רוח עברה, היינו, רוח שנקרא עברה, בו, מה זה בו? שואל עליו. אומר, איפה הבחור הזה שעשה פה עבירות? איפה גלגול קודם עשה פה כל כך הרבה שחיתויות? רוח עברה בו, שואל, הרוח שנקראת עברה, שואלת עליו, היה מקומו ועונים לו, איננו, הוא לא נמצא כאן. למה? כי הוא באמת נמצא כאן, רק הוא לא מזהה אותו בגלל הפנים שלו שהשתנו לגמרי. ולא יכירנו עוד מקומו, מבאר הרמק, שמה באור יקר, על התיקוני, על זוהר פנחס רשות זין עמוד ב', אומר הרמק, לא יכירנו עוד מקומו, זה המקום שלו בגן עדן, השכנים שלו לא מכירים אותו בכלל. עד שהוא יוריד את התחפושת, יהיה בפנים האמיתיות שלו, וילך לגן עדן. רבותיי, מה שיוצא, שלכאורה, אם זה לא הפנים האמיתיות שלנו, כשנוריד את הגוף, אולי אנחנו נתגלם בפנים אחרות. אני מקווה דברים יותר מוצלחים, אני מקווה. אבל ככה זה נראה. הזוהר שם מחדש חידוש עצום שככה עשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון.
ואדם הראשון אחרי שאכל מעץ הדעת, והוא כמובן היה גדול מהשמיים עד הארץ, כותב את הגמרא בחגיגה י"ב עמוד א' על הפסוק אחור וקדם סרטן ותשת עלי כפיך, מלמד שאדם הראשון היה מהשמיים ועד הארץ, והיה אדם גדול ויפה וגם חווה את היפהפייה, דף י"ח במסכת עירובין, דף נ"ח בבא בתרא, הרבה מקורות אנחנו לומדים שחווה את היפהפייה, ומן הסתם הם מזווגים לו אל הכפיים מאסף, גם הוא היה נראה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, לא היה בו שום מום, והוא היה יפה תואר, והקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את אדם הראשון, ברא אותו הכי יפה, זה יציר כפיו, המזוהר קורא עליו את הפסוק, נצר מתי מעשה ידי להתפאר, מי זה מעשה ידיו של קודשא בריך הוא, זה אדם הראשון. עכשיו כשהוא ברא אותו, הקדוש ברוך הוא כשברא את אדם הראשון, הוא ברא אותו מושלם, אך אדם הראשון חטא, אחרי שחטא, אומר הזוהר כדי שלא יזהו אותו המשחיתים, כי הוא פגע בעולמות. מה שכתוב שהוא התמעט למאה אמה, אומר הבני אהרון בשאר הגלגולים, לא רק הגוף, גם הנשמה שלו התמעטה. הוא כולו ירד לגמרי. ירד מהעולם היה בגן עדן בעולם היצירה, ירד לעשייה, לא היה לו כלום מהעשייה. כל המדרגה שלו ירדה, הוא פגם את כל העולמות, כל המשחיתים שהוא יצא רצו לאכול אותו, רצו להזיק לו, להתנקם בו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שינה את פניו. ככה כותב. עכשיו אני שואל על הזוהר הזה, הזוהר לא מבאר, מה שינה את פניו? הוא היה נראה כמו יעקב ועכשיו הוא נראה כמו עשיו, להבדיל? האם הוא נראה, הכלים השתנו? אני שואל, כלים יכולים להשתנות באותו גלגול? דיברנו על זה כבר, זה הגיוני או לא? בפשטות זה לא יכול להיות. ראית אדם שעובר עבירה ופתאום הוא קם נראה מישהו אחר, אף אחד לא מזהה אותו? זה לא יכול להיות דבר כזה, אם זה ככה לא עכשיו יקחה ילב כל בריאה. ולכן מה ש... או שנאמר אחד בשתיים, שכן הכלים השתנו. הכלים של אדם הראשון כן השתנו, הוא באמת היה נראה כמו מישהו אחר. למה? כי הוא ירד מעולם לעולם, ואדם שיורד ממדרגתו זה כמו מיטה. זוהר פרשת נסו קופלה מדי עמוד ב', כל מנדנחית מדרקה כתמה עד אבא בקרי במיטה. וימותו כל האנשים המבקשים את נפשך, והם באמת לא מתו, הם ירדו ממדרגתם. אז אדם הראשון ירד מעולם לעולם, יכול להיות שכשהוא השתלשל וירד מעולם היצירה שהוא היה נמצא בו, וירד לעשייה, כל הגוף השתנה, כל המהות, כל החומר, הכל קיבל צורה אחרת. ולכן אפשר לומר באמת שהכלים של אדם השתנו. רציתי לרמוז את זה בגמרא בברכות סמך א' עמוד ב', דו פרצופין ברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון. אז בפשט דו פרצופין, הכוונה לחווה ואדם שהם היו תאומים סיאמים, מחוברים מהגב אל גב, כי הם נולדו מזון, כי זון הם גב אל גב, עד שהם עולים לחיק אבא ואמא, ואז מנסרים אותם ומביאים אותם פנים אל פנים. אז גם אדם הראשון, כיוון שזון הולידו אותו בגב אל גב, אין זיווג גב אל גב, אין אחור לאח באח זה נקרא, אחור באחור אין זיווג כזה, אלא כיוון שהם עלו לאבא ואמא והתייחדו ביחד, הייתה נסירה באהבה, מה שעושים כל יום בתפילה, באהבה מנסרים, מביאים אותם פנים אל פנים, מייחדים אותם ביחד, ואז מגדילים את הנוקבה, המלך חוזר ומושיע ומגן, אחרי זה היא חוזרת להיות קטנה, והם מושכים לה בכפיפות, מושכים לה ומגדלים אותה, עד שמייחדים אותם עוד הפעם בשים שלום. אז כל המהלך הזה, אדם הראשון הוא נולד תאומים סיאמים, יחד עם חווה, הם היו גב אל גב. מה שמעניין, שאני רציתי לרמוז בגמרא הזאת, דו פרצופים ברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, שהיה לו שתי פרצופים, לפני החטא ואחרי החטא. זה הולך על אדם הראשון. לפני החטא היה לו פנים יפות, הוא היה בעולם היצירה. אחרי החטא הוא ירד. אז, וזה אחור וקדם צרטני, יצירה מאוחרת ויצירה מוקדמת, וזה הגמרא בחגיגה י"ב כבר דורשת את זה על אדם הראשון. אחור וקדם, יצירה מאוחרת אחרי החטא, יצירה מוקדמת, ולכן היה צורות אחרות, עם כלים אחרים לגמרי. זה תירוץ ראשון. או שנאמר שמה שהתכוון הזוהר, שהקדוש ברוך הוא שינה את הפנים של אדם הראשון, מה הכוונה? מה הכוונה? לאורות. זה לא היה ממש שינוי. עכשיו איך זה עובד? איך האורות משתנים? כל אדם שהוא חוטא, בדרך כלל כשחזל אומרים חוטא זה עריות. זה באופן כללי, גורף. כשמדברים על חטא, זה בעל עבירה. זה תמיד עריות. אף פעם לא מדברים על לשון הרע, אבק, כל מיני... יש הרבה חטאים. אבל בדרך כלל חוטא זה עריות. אז כשבן אדם חוטא, וזה בדרך כלל בעריות, הוא מסלק את הנשמה שלו לגמרי, יוצאת ממנו הנשמה שלא תיפגם. הזוהר קורא לזה בתיקון סמך ג' דף צדיק ד' עמוד ב', והיו חייך כלואים לך מנגד. מי זה חייך? הנשמה היא נותת חיים. כלואים לך מנגד, מנגד זה תמיד ממול. מנגד, אבל מה הנשמה עושה מנגד? היא צריכה להיות בתוכי.
אומר הזוהר, כשאדם חוטא, אז הנשמה יוצאת ומסתלקת ממנו. זה מה שביארנו כבר בשיעור שעבר, או לפני שתיים, על יוסף הצדיק, שראה דמות דיוקנו של אביו, בא לו בחלון, אמר לו יוסף, יוסף, עתידים אחריך וכו'. מה הוא רואה דמות דיוקנו של אביו? אבא שלו בכלל בוכה אותו, אפילו לא יודע, הנה אנחנו רואים בפרשה הזאת, וישב, שאביו בכה אותו ימים רבים, הוא לא יודע שהוא חי. אז מה הוא בא להזהיר אותו, עתידים אחריך להיכתב על אבני החושן? מה תרצתי? שזה היה הוא בעצמו, הוא עמד לחתו עם אשת פוטיפר, לפי הגמרא, לא בגמרא שלנו בסוטה למדבע, בעין יעקב. תנה מלמד שעלו שתיהם ערומים למיטה, בא לו דמות יוקנו של אביו, בגמרא שלנו לא מופיע המילים האלה. אתה רואה שהוא כבר עמד לעשות את העבירה ביחד איתה. לכן, תלויים לך חייך, תלויים לך מנגד. זו הנשמה שהיא ממול הבן אדם, וכשהנשמה בורחת ממנו, גם הצלם בורח ממנו. יותר נכון, הצלם בורח ואז הנשמה תברח. יש חלק אלוה ממעל, קוראים לו נפש, רוח, נשמה, לא משנה. הוא צריך להיכנס בתוך גוף גשמי. הוא לא יכול להיכנס. הוא יותר מדי רוחני, זה יותר מדי גשמי. כותב הגאון מווילנה, הדבר הכי רוחני שיש בעולם זה נשמה, הדבר הכי גשמי שיש בעולם זה גוף. והקדוש ברוך הוא כפה את שניהם בגזירתו, התברך לדור בכפיפה אחת, כמו שלמדה הגמרא בצדיק א' בסנהדרין, עם החיגר והסומה והמשל הידוע. אי אפשר, אי אפשר. רבנו הארי כותב מפורש שבדף פייטט, שער מבית עץ חיים, כותב מפורש בדף פייטט, פרק א' בשער מבית, כותב שחייב כל דבר לגבל ממצע כדי שאוכלו לדור בכפיפה אחת. ולכן, אם יש לך נשמה רוחנית ויש לך גוף גשמי, צריך איזה משהו שימצע ביניהם כדי שהיא תוכל לדור בו. יש לי קיר, יש לי תמונה, זה לא ידבק. זה לא ידבק, צריך ממצע, אז אני אביא מסמר והוא ימצע, הוא יחבר בין שתיהם. אותו דבר גם כאן, הנשמה מביאים ללבוש, זה נקרא צלם. הצלם הזה נכנס בתוך הגוף יחד עם הנשמה, ושתיהם ביחד נכנסים בתוך הגוף. אז נמצא שיש לכל אחד גוף, יש צלם, שזה הלבוש, ובתוך הצלם יש נשמה. כל העבודה שלנו זה לא לתקן את הנשמה, היא מתוקנת. אם אתה אומר חלק אלוה ממעל, אין בעבודה. כל העבודה שלנו זה לברר את הצלם. זה העבודה שלנו. ברגע שאתה מברר את הצלם שלך על ידי מצוות לא תעשה, ועל ידי מצוות עשה, ועל ידי תורה, ועל ידי תפילה, אז הצלם מתברר, מתברר אוטומטית החלוקה דרבנן בגן עדן שלך. יש לבוש. כל אחד פה יש לו חדר בגן עדן, ויש שם לבוש. עכשיו זה נמצא שם. אתה עושה פה מצוות, הלבוש שם נהיה יותר זוהר, משלים את עצמו. לאט לאט אתה בונה, אל תקראי בנייך אלא בונייך. אתה בונה לאט לאט את הלבוש שלך, את החליפה שלך. וכשאתה תצא מהגוף הזה, אז הצלם שלך מבורר, הוא יוכל להתלבש בתוך הגוף הזה ולקבל את גן עדן. כי גן עדן זה אורות עצומים, בן אדם לא יכול להיכנס לשם בלי הלבוש. וכשעשיתי פה שיעור על כף הקלע, הסברתי לכם על נשמות ארטליות שלא עשו לבוש וממילא לא יכולים להיכנס בכלל לגן עדן, והולכים ומשוטטים ומלאכי חבלה רודפים אחריהם וכו'. אז עכשיו, כשבן אדם עומד לעשות עבירות, הנשמה מסתלקת, הלבוש מסתלק, והנשמה מסתלקת ביחד איתו. ואז זה מה שכותב הזוהר, נסוקוף חף ג' עמוד ב', חותם יד מסתלק הצלם, יורש צלם, תמה, שנקרא סם המוות, תומעה, נבלה, חושך אפלה. ככה הוא יורש צלם תמה. צלם תמה יכול להכניס בו רק נשמה תמה. אז הוא מקבל נשמה אחרת. כל שכן אם הוא עבר עבירה בפועל. עבר עבירה בפועל. אז עכשיו, זה מה שכותב הזוהר, כי לא יחפוץ במות המת. מה מות המת? במות החי. אלא זה הרשע שנקרא מת, מה שאומרת הגמרא בברכות י"ח, רשעים בחייהם קרויים מתים. נמצא, נעשה לכם סיכום ככה שתבינו, נמצא שהאור שיש לבן אדם בפנים זה לפי הנשמה שנמצאת בפנים. בואו תיקחו את הכוס הזאת, אתם רואים כוס שקופה? תמזגו לבפנים משקה צהוב, מצטפוזים, הכוס תקבל צבע צהוב. משקה אדום תותים, התקבל אותו צבע של משקה, הכוס היא פשוט משקפת את מה שיש בפנים. אומר הזוהר, אותו דבר הגוף של הבן אדם. האור שיש לאדם בפנים זה אותה מדרגה של הנשמה שנמצאת בפנים. חוכמת אדם תאיר פניו, היא מאירת הפנים של הבן אדם, בזכות הנשמה שלו. עכשיו, אם עשה עבירה והנשמה יצאה כי היא ברחה ממנו יחד עם הצלם, אז אוטומטית כל האורות בפנים שלו נחשכים ומתקעים, והוא נראה מישהו אחר לחלוטין. זה מה שכותב השעת רצון רבי שלמה הכהן, היה גאון גדול, יש לו ספר יפה שעה.
על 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 עץ חיים, גאון עצום, דף קוף חף בית על דואר משפטים, בוודאי הגמור כפי ערך ועוצם המוכין שבתוכו, ככה מאיר הפנים של האדם. וכשמסתלקת הרוחניות השתנו האורות, אם השתנו האורות זה נראה שהוא מישהו אחר לגמרי. הנה מה שאמרו חז"ל, גלות יוון, הנה חנוכה. איך החשיכה פניהם של ישראל כשולי גדרה? לא נתנה להם ללמוד תורה, כתבו לכם על קרן השור. לא למדו תורה, לא משכו מוחין, לא משכו מוחין, הנשמה מסתלקת. הרי הסברתי לכם שהנשמה צריך לתדלק אותה באופן תדירי, כמו שאתה מאכיל את הגוף, כמו שאתה מתדלק את הרכב, כמו שאתה מתאים את הפלאפון, צריך לתדלק את הנשמה באופן תדירי. אם לא תדלק אותה, היא תסתלק. לכן הכשיכו פניהם של ישראל כשולי קדרה, ואז הפנים של ישראל נהיו שחורים. ועכשיו אתם גם תבינו את הגמרא בחגיגה, דף ט"ו, והגמרא מספרת על אלישע בן אבויה. נפק אשכח זונה, הלך אחרי שראה את שר ממתת יושב, כל הסיפור הידוע, ראה את שר ממתת יושב על הכיסא, ואמר מה? יש שתי רשויות? מה, יש אלוקים, הוא יושב על הכיסא כמו שראה אותו ישעיה הנביא, ראיתי את השם והוא יושב על כיסא רם בניסה ושולב ממלאים את ההיכל, ויש עוד השם חס ושלום, שתיים יושבים. והגמרא אומרת שסך הכל נתנו לשר ממתת, שזה חנוך, נתנו לו לשבת כדי לכתוב את הזכויות של עם ישראל, שיראה כאילו הוא מתעייף מרוב הזכויות, אז נתנו לו אור ירוק, גרין לייט, לשבת. ואלישע טעה וחשב כאילו יש שתי רשויות, ירד למטה וכפר בעיקר. לקח צנורה זונה, הגמרא אומרת, נפק אשכח זונה, טבעה, טבע את הפרוצה לדבר עבירה, אמר לה, בואי לפה, לא להיטע, בואי. אמרה לבלה ולישע בן אבויה אנט, מה, אתה לא הרבי? אלישע בן אבויה? לא אמר לה כלום, עקר פלוגתה ושבתה, עקר צנון מערוגה. כנראה רצה לרמוז, הוא עקר את עצמו מעם ישראל, או הנשמה שלו, הוא היה בערוגה. אבל נו, יש פה רמז. אמרה, שמע מינה אחר הוא. אני שואל אתכם, מה אלוהי, מה הולך כאן? מה, למה קשה היה לה לזהות? את יודעת, זה הרבי, מה? כולם מכירים אותו, זה הרבי של השכונה, מה את שואלת אותו? ולה ולשע, מה היא מסתפקת? ולה ולשע בן אבויה, ענת? אתה לא אלישע בן אבויה, אלא בגלל שהוא עבר עבירה, הנשמה הסתלקה ממנו, כל הפנים השתנו. הוא היה נראה מישהו אחר לחלוטין. ואז היא אמרה, שמה מינה אחר הוא, רמזה, לא, אמרה ולא ידע מה אמרה, שמישהו אחר נכנס בתוכו, זה כבר לא הנשמה שלו, זה נשמה אחרת, הוא ירש נשמה מהקליפה, וזה מה שהיא אמרה, שמה מינה אחר, יש לי ראיה משאר הכוונות. ובשאר הכוונות, בדרוש ב' לדרושי נפילת אפיים, כותב רבנו ארי, איזה מעלה עצומה יש למי שיעשה נפילת אפיים עם ההורדה של הראש, כן? עם ההורדה של הראש, ולדוד יקרא את זה, מוריד את עצמו מאיגרא רמא, שזה עולם האצילות, עד בירא עמיקתא, עד לקליפות. וכשהוא יורד לקליפות, הוא מברר את כל הניצוצות שנמצא שם, עולה למעלה, מה הוא כותב, איזה שבחים, אתה כל כך קורא את השבחים, אתה רוצה לעשות את זה. אבל תראו מה הוא כותב, תראו מה הוא כותב. בזה תבין סוד גדול שמצאנו דבר מטמיע, זה לשון המרחו, הוא כותב בלשון של הארי. אם אנחנו אומרים מרחו כתב, זה רבנו הארי אמר, כי הוא כותב בהקדמה לעץ חיים שכל הנוסחים, כל המילים, הכל היה לא זזתי תג אחד מהלשון של רבנו הארי. ולכן אי אפשר להגיד שרבנו הארי אמר את זה בצורה אחרת, מרחו היה לו טפ רקורד במוח, מה שהוא שמע כתב, מה שהוא שמע כתב. אז הנה לשון המרחו, שזה בעצם לשון רבנו הארי. וזה תבין סוד גדול שמצאנו דבר מטמיע. מה מטמיע? איך לפעמים יש אדם צדיק גמור? את זה אפשר לראות את זה גם בדור הזה. צדיק גמור, ואחר כך מתהפך לרשע? צדיק גמור, מתהפך לרשע? ונעשה רשע גמור, כמו שמצאנו ביוחנן כהן גדול ששימש ב-80 שנה בכהונה גדולה ובסוף נעשה צדוקי? איך קרה לו הדבר הזה? מה קרה לו? איפה כל התורה שלו? מבאר רבנו הארי, אבל העניין הוא כי כאשר אדם מוסר נפשו למיטה בנפילת אפיים עד מקום הקליפה ומחמת איזה אבון אשר בידו אין נפשו יכולה לעלות משם, והקליפות אוחזות אותה ונשארת שם למטה לעולם, ואז נותנים לו נפש אחרת רעה מצד הקליפה ואין מרגישים בעצמם עניין זה ונהפכים לרשעים גמורים.
לכן הנני מזהירך מאוד מהעניין הזה, שיזהר האדם המכוון בנפילת אפיים על דרך זה, מה שהוא ביאר שם, שצריך להפיל את עצמך לקליפות, שיהיה צדיק גמור, לכן אין נופלים על פניהם. לשיטת הספרדים אנחנו לא נופלים על פנינו, שיטת אשכנזים הם קוראים שם, אני לא יודע מה הם קוראים שם, גד וחוזה, אני יודע מה קוראים אשכנזים, יש להם שם. ויאמר, אתם עלים גם נופלים וגם אשריהם, אתם חזקים, הקליפות לא יכולות עליכם. אבל באמת ככה יוצא, אתה רואה מכאן שיש מציאות להחלפת הנפש, תוך כדי פעולה, תוך כדי פעולה, תוך כדי החיים, תוך כדי המציאות, תוך כדי הגלגול, תוך כדי, לא ימות יבוא עם נשמה אחרת, תוך כדי יש מציאות, ואת זה לא סיפרתי לכם עד היום ולא דיברנו על זה בכלל, שיש מציאות להחליף, כמו שיש מציאות לשדרג את הנשמה לנשמה יותר טובה. מה זה נשמה? כותב הרמ"ף רבי מאיר פפירוס באור זרוע, בפרק הכללים, פרק ד', כותב שם רבי מאיר פפירוס, מה זה נשמה? זה מוחין. איך אתה מושך מוחין? אתה מושך נשמה. ככל שאתה תעבוד יותר, תדקדק יותר במצוות, תדקדק יותר בתפילה, תדקדק יותר בעבירות לא לעבור אותן, אתה תראה שאתה פתאום משתדרג, פתאום אתה זוכר יותר טוב, פתאום אתה לומד יותר טוב, פתאום כבר לא בא לך העולם הזה, פתאום בחורות כבר לא מדבר אליך, פתאום מסיבות לא מדבר אליך. לאט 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 עד שתשדרג את עצמך, כמו הדוגמה הקלאסית של הרב שטיינמן עליו השלום, שכלום, לא היה לו כלום והוא לא הרגיש שהוא חסר במשהו. ככל שאתה תרגיש שזה באמת פחות מדבר אליך, it's nice, אבל זה לא מדבר אליך, זה מדרגה. זה לא מדבר אליך, סימן שלאט לאט שדרקת את עצמך, ופתאום אתה לומד יותר טוב, פתאום אתה זוכר יותר טוב, פתאום יש לך יותר סייעתא דשמיא בלימודים, יש לך יותר חידושים, יש לך דבקות יותר גדולה בבורא, אתה בוכה בתפילות, אתה עבד של השם, כי שדרקת את המוחים. אומר הזוהר ורבנו ארי שהסברתי, כמו שאתה מחליף את הנשמה שלך למדרגות יותר עליונות, ואת המדרגות התחתונות אתה משאיר למטה, וזה למעשה המדרגה שיורדת לגיהנם אצל אברהם אבינו שעומד על פתח גיהנם. מה? אברהם על פתח גיהנם, עירו וניוטט, מה הוא לא בגן עדן? מה כל היום הוא רק יושב בגיהנם? אלא מה? החלקים התחתונים שלו שהוא השאיר, הם נשארים בגיהנם למטה, אבל הוא כבר השתדרג ועלה למעלה. אז עכשיו אומר הזוהר, הוא עדין שאפשר גם לרשת, להפסיד את המדרגה של הנשמה שלך, כי זה כנגד זה עשה השם אלוקים, אין מציאות רק לשדרג, יש מציאות גם להפסיד, ואיך אתה מפסיד את זה? על ידי העבירה, וממילא הפנים משתנות. אז מה שכתב הזוהר פנחס רשיות זין עמוד ב' שאדם הראשון שינה לו את הפנים, או באמת שינה את הכלים, כי כשהוא השתדרג למטה, ירד למטה, השתלשה למטה מהיצירה, כל החומר השתנה, כל המציאות השתנה, אז גם הפנים השתנה, או שנאמר ששינה לו את האורות בפנים, כי נסתלקה הנשמה, זיהרה אילה, נסתלקה ממנו, ואז מהעבירה שהוא עבר, האורות השתנו ושמע מינה אחר הוא. ואז אדם הראשון היה נראה מישהו אחר. כותב זוהר חדש דף מ' עמוד ב', נחמה, שאם יחזור בתשובה יכול להחזיר לעצמו את הנשמה שלו. אז ככה שאם מישהו חטא ואיבד את המדרגה שלו, אז שידע שיש מציאות. אבל אדם הראשון לא חזר בתשובה? חזר, מזמור שיר ליום השבת וכו'. אז למה לא החזירו לו את הנשמה שלו? אולי החזירו? אולי החזירו? או שנאמר שמדובר פה שהוא משהו מיוחד, הוא באמת משהו גלובלי יותר, או שנאמר שצריך איזו תשובה מסוימת, אבל הוא עשה תשובה עצומה, 130 שנה תעבל בנהר גיחון ואלה זרדים על ראשו ופרש באשתו, אבל תוך כדי הפרישה הזאת הוא גם יצא ממנו זרע לבטלה. אז יש מקום לעיין בזה יותר בעיון, בהזדמנויות אחרות. אז אדם הראשון השתנה הפנים שלו. מכל זה אני בקושייה על מה שהביא הרב הגאון הרב זמיר כהן, השם ישמור אותו, הביא בספר שלו המהפך, בחלק א' עמוד 243 עד 246, והביא שמה תמונות של כל מיני רשעים, ראיתם את זה? חלק א', אז בטוח שראיתם את זה, כל מיני תמונות של רשעים, שאני לא זוכר בדיוק את הלשון שמה, אם זה היה גלגולים שלהם, או הוא רצה לומר, זה היה דמויות שדומות, תראה איך התגלגלו, לא זוכר בדיוק את הלשון שם, טוב, אין לי חלק א', כבר מזמן לקחו לי את זה מהבית, ולכן באמת שאלה, אתה מביא לי, אני יודע מה, את קליקולה, ועכשיו אתה מביא לי איזה אחד רשע של הדור הזה שהם דומים, ואתה מביא לי כל מיני תמונות, אני חושב יש שם כמה אחדות, תמונות, הרבה תמונות יש שם, של כאלה שנראים היו בהיסטוריה, תות הנחמון מלך מצרים, ואובמה,
אתה מביא לי כל מיני תמונות של כאלה, ואתה אומר, הנה, תראה איזה דמיון מדהים יש בין אחד לשני, יכול להיות שזה היה גלגולים, אבל אתה רואה, לפי כל מה שהסברנו, שכשהקדוש ברוך הוא שולח בן אדם, הוא משנה לו את הפרצוף. אז מה אתה אומר שהם דומים? ככה השארתי את זה בצריך עיון פעם. היום יש לי כבר תירוץ לזה. ותחשבו אתם, התירוץ הוא, אמרתי אותו בשיעור, אתם רוצים להגיד מה התירוץ? מה הטעם שמשנה? מה כתב הרמק ומה הבאנו את הזוהר? כדי שלא ייפרו ממנו המשחיתים. אז אולי אצל רשעים, הקדוש ברוך הוא בכוונה לא משנה, כדי שגוף ייפרו מהם המשחיתים. ואז ממילא אין קושייה על המהפך. זה מאוד מעניין. לכאורה יש להקשות מיעקב אבינו. כתוב בבא בתרא נ"ח, בבא מציע פי ד', שופרד יעקב אבינו כשופרד האדם הראשון. מה? יופי של קלסטר פניו, ככה לכאורה בפשטות, של יעקב אבינו זה כמו קלסטר פניו של אדם הראשון. עכשיו הזוהר כותב שהיו דומים, זוהר חדש בדף נון א', שופרה וסרטוטים. לא רק היופי, כל הסרטוטים של הפנים של יעקב זה היה בדיוק כמו אדם הראשון. שופרה דסרטוטין דיעקב כגבנה דסרטוטין דאדם קדמה. אותו דבר. אז אם הוא היה גלגול של אדם הראשון, כי בוודאי שהזוהר כותב את זה בתיקונים, שהאדם הראשון התגלגל באבות, כי הם באו לתקן, והסברתי את זה, שאברהם אבינו בא לתקן את חטא של עבודה זרה של אברהם אבינו, ויצחק בא לתקן את השפיכות דמים, ויעקב בא לתקן את הגילוי עריות, ולכן יעקב לא ראה טיפה עד גיל 84, אז אם האדם הראשון התגלגל ביעקב, כן, לפי זה, ויעקב דומה בדיוק לאדם הראשון, מלא לא אמרו את זה על אברהם ויצחק, כי משנים את הפרצוף, בסדר? נגיד, הכל פה עומד על קרעי התרנגולת, אבל נגיד, למה הוא הביא אותו עכשיו ביעקב אבינו שיהיה דומה לו? הרי אתה אמרת כדי שלא יזהו המשחיתים, והמשחיתים עוד כשהוא היה אדם הראשון עוד שינו לו את הפנים, אז אני לא מבין. אתה הורת את אדם הראשון בגלגול שדומה, את יעקב בגלגול שדומה לאדם הראשון, כמו קודם החטא או אחרי החטא? אם תגיד כמו קודם החטא, אין קושייה בכלל. כי כל הטעם זה הפחד מפני המשחיתים שמררו לו את החיים, אבל קודם החטא, מה יש למשחיתים עם אדם הראשון? הוא היה דומה למישהו אחר, המשחיתים לא יזהו את יעקב שהוא כמו אדם הראשון קודם החטא. אבל אם תגיד שהביאו את יעקב אבינו בדמות אדם הראשון אחרי החטא, אז יעקב אבינו צריך לקבל כל ימיו יסורים. והוא קיבל כל ימיו יסורים. כדי לתקן את מה שהיה לאדם הראשון. לא שלפתי ולא שקעתי ולא נחתי ויבוא רוגז. כמה צרות היו לו. הנה בפרשה שלנו בישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. צרת שמעון, צרת בנימין, צרת יוסף, צרת דינה, צרת עשיו, צרת לבן. מאיפה הוא לא נח? והכל היה כדי לתקן באמת את חטא אדם הראשון, ולכן הביא אותו בפרצוף של אדם הראשון אחרי החטא. כי אם תגיד שזה היה לפני החטא, הוא לא היה אמור להתייסר כל כך. מתי אדם הראשון הסתיים התיקון שלו? סוף פרשת ויגש, כתוב שמה. ויאחזו יעקב הראשון, יעקב שהוא למעשה תיקון של אדם הראשון, ויאחזו בה ויפרו מאוד מאוד, כתוב מאוד ויחי יעקב, זה פרשה סתומה, אין שם 9 אותיות, פרשה סתומה, למה? מאוד אותיות אדם, רק אחרי שהוא סיים את התיקון של אדם הראשון, ויחי יעקב, עכשיו יעקב יכל לחיות, לפני זה היה חנוק מרוב כל הצרות שלו. עדיין יש מקום להקשות על משה רבנו, איך הוא יקום בתחיית המתים. בוא נניח לזה כרגע כדי שנוכל כן, אבל זה לא היה בדיוק אותו דבר, כי זה, אם זה היה אותו דבר אז באמת יש שאלה, אז יוסף הצדיק גם היה צריך להיות לו, אבל לא יודע עם הזמן של היסורים, כן. וזה באמת מה שהיה עם יעקב אבינו, הוא בא לתקן ותיקן. אולי, גם אם נגיד ככה, זה באמת אותו דבר. אבל מה שגם, שהוא לא מצינו שיוסף גלגול אדם הראשון. זה אני לא זוכר כזה הקדמה. אם אתם זוכרים, תגידו לי.
עוד מקום ונקשה על זה מהר לפני שנעבור לחלק היותר מעניין. להקשות מהזוהר פרשת צו, דף כף חטא עמוד א', משה רבנו מתגלה בישיבה של רבי שמעון בר יוחאי, וזה כל כך כיף לשמוע קצת מתוקים בראייה מאמנה, בנשמת משה רבנו מתגלה בישיבה של רבי שמעון בר יוחאי, והוא מדבר איתו הרבה פעמים, יש בהם הרבה דיאלוגים, דברים מאוד פיקנטיים ומעניינים, ושם אומר משה רבנו, בגין דאי חאבינה בקדמיתה, כבד פה וכבד לשון, אך יוקים ליקוד שבריחו כבד פה ואורייתא. וכבד לשון באורייתא, כבד פה באורייתא שבכתב, כתב באורייתא שבעל פה. דלא יאמרון אימן דלא ישתמודעון לי, אחראו. מה? אומר, בפשטות, אומר משה רבנו, אני הולך לרדת אותו דבר. שלא יאמרו אלה שלא מכירים אותי, אחראו. זה לא משה. זה מה שאומר הזוהר. רגע, אז הוא הולך לרדת אותו דבר? אם הוא הולך לרדת אותו דבר, זה קושיה על היסוד שהביא הזוהר שהזכרנו לפני כן. שאדם יורד בגלגול שונה. הוא נראה אחרת בגלגול הבא. ופה משמע ממשה רבנו שהוא ירד אותו דבר. אז כמה תירוצים? תירוץ ראשון, אפשר לחלק מתחיית המתים, שאז כבר השם יעביר את רוח התומה מן הארץ, אין פחד מהמקטרגים, אז כבר אין קושיה. כולם יקומו ביוקנות המקוריים שלהם, כבר אין תחפושות. תירוץ שני, שאני משה, איזה מקטרגים יכולים עליו? אז הוא יכול לבוא, יכול לבוא בגלגול בצורה האמיתית שלו, ולא יקטרגו ולא ימררו את חייו. תירוץ שלישי, הזוהר שם מדבר על כבד פה וכבד לשון, הוא לא מדבר על דיוקן פנים, ולכן אולי באמת מדובר שמשה יבוא בצורה אחרת, אבל בכבד פה וכבד לשון, מגמגם בצורה אחרת. עדיין קשה. אז מה, אז בגלל שאתה מגמגם יגידו שזה אתה? כמה מגמגמים יש ואף אחד לא אומר שהם משה רבנו? איך ידיש תמודעון לי כדי שיכירו אותי? אז יש מקום לעיין על הזוהר הזה, לא יודע לתרץ אותו כרגע, זה שיעורי בית, תחשבו על זה. שבוע שעבר אנחנו סיימנו את השיעור בסוגיה האם מותר לעשות ניתוח לשינוי הפנים, הורדת, הוספת, הדבקת, מילוי, כל אחד ואחד רוצה להיראות הרבה יותר טוב, רוצה להיראות צעיר ולא סעיר, כל אחד רוצה להיראות טוב, אז יש היום כל מיני לייזרים להורדת שערות, אין עשיו אחי איש סעיר ואנוכי איש חלק, אז מפה יצא גם לעשות החלקה, כי אנוכי איש חלק. בכל מקרה, אתם רואים מכאן שיש כל מיני ניתוחים היום, והתעשייה של הפלסטיק מגלגלת מיליונים בשנה, מיליונים. גם בארצות הברית, בפרט בארצות הברית, עמק הסיליקון, ב-LA, שמה בכלל, זה תעשייה שמגלגלת מיליונים. גם פה לא חסר להם. כל אדם רוצה להיראות הרבה יותר טוב, אתה מגיע לגיל 40-50, אתה רוצה להיראות בן 20. אז כמה סלגים שתגיד, ה-40 של היום זה ה-20 החדשים, או כל מיני סלגים כאלה מגומגמים, זה לא יעזור לך. 40 זה 40, 50 זה 50, ואתה רוצה להיראות יותר טוב. אז תלכו למכוני כושר מפוצצים עד אפס מקום. מעניין שממכוני כושר אתה גם יכול לראות היום אנשים בני 60. מראים לך משקולות, יש לו גוף ככה, הוא חושב הוא לא ימר. אבל הסמים מחכלבשים בשיא האופנה, ועל הזקנה נראית על הפרצוף, אתה לא תצליח להתחמק. אז עושים כל מיני היום, כל מיני מילואים, יש לך קמטים מתחת לעיניים, אז ממלאים אותם קצת בסיליקון, מותחים את הכל, חותכים, מדביקים, מרימים אפאפיים, ממלאים שיער, יש קעקועים שממלאים גבות, יש כאלה הדבקות שיער, חתיכה של פאה, מדביקים אותה, או עושים זקיקים באדמיה, או הולכים לטורקיה. היום זה טרנד חדש, מורידים לו שיער מאחורה, והולכים לטורקיה ומרימים לו את כל השיער מקדימה, כדי שבאמת יוכל להרגיש צעיר ונחשק, כמו בימים ימימה. והכל להתיר להם הריות בפרסיה. בשביל מה? כדי להיראות טוב לעבודת השם? רגע, שעדה שעות לא ייפלו. להיראות טוב לעבודת השם? קאמן. אז עכשיו, בכל מקרה, בן אדם רוצה להיראות טוב. זה לא אומר שאתה דתי, אתה צריך להיראות מוזנח ושמן וזה. דיברנו על זה שבוע שעבר. עד רבה, רמב״ם כותב בפרק ד' בהלכות דעות, נפש בריאה בגוף בריא, וכותב שם לאכול ולא לאכול וכולי. אז זה טוב לעשות אימונים, זה טוב קצת להוריד במשקל, זה טוב להישאר בכושר, זה בריא, באמת אנחנו רוצים את זה, אבל צריך לדעת איפה הגבול עובר, שכבר אתה נסחף אחרי המראה החיצוני.
ודיברנו על הסוגיה הזאת, האם מותר לעשות ניתוח, ושאלנו שאלה מגוחכת, האם כשאתה משנה את הפרצוף שלך, למעשה זה משנה את השורשים בשמיים. והמסקנה הייתה פשוטה וברורה שלא, לא יכול להיות מציאות שבן אדם ישנה את הפנים פה למטה, וישנים לו את הפנים בשמיים למעלה. זה לא, ישנו את השורשים. אבל אני שואל שאלה אחרת. אז קודם כל הבאנו שם את הגמרא בתענית כ"ג עמוד ב', אתם זוכרים את הסיפור שם, חנה שהייתה מכוערת ואמר לה תתייפי, הבאנו את השוט עטרת פז ודחה את זה, דחינו את זה. ולהלכה אם מותר לבן אדם לעשות ניתוחים פלסטיים, מצינו מחלוקת. הרב ווזנר שבט הלוי כתב בשום פנים באופן לא עושים ניתוחים פלסטיים לנוי, ליופי, בפרט אם יש בזה הרדמה מלאה. וסיפרתי לכם פעם שראיתי איזה כתבה של איזה מישהי שעשתה בארצות הברית בלוס אנג'לס דווקא, ישראלית שטסה במיוחד לשם לעשות, כי היה שם רופאים מומחים, ועשו לה הרדמה מלאה כדי לעשות לה איזה ניתוח, לא משנה מה, עשו לה הרדמה מלאה, והמזריק את ההרדמה הזריק לה חומר יותר מדי של הרדמה, והיא לא קמה, היא מתה, וכתבו עליה בעיתון היפהפייה הנרדמת. זה היה השם של הכתבה, היפהפייה הנרדמת. כמובן שהיא חותמת לפני שהיא לא יכולה לתבוע אותם, והם עושים קסטח מכל הכיוונים שלא יוכלו לתבוע אותם, והלכה הבחורה הזאת מסכנה בת 20 וכמה? הכל בשביל להיראות יפה, תראה עד לאן בני האדם מגיעים. אז הרב ווזנר כמובן, לא בגלל המקרה הזה, אבל הרב ווזנר כותב שאסור בשום פנים ואופן ללכת לעשות ניתוחים פלסטיים, יש בזה סכנה, יש בזה איסורים, הוא מכניס את עצמו למקום סכנה, בפרט הרדמה מלאה, לא עושים. הרב עובדיה ביביע עומר שלו בחלק ח' חושן משפט סימן י' ב' הוא מתיר לא רק לנשים גם לגברים. לא משמע שזה רק בגלל שידוכים אלא באופן כללי. אדם רוצה להרגיש טוב עם עצמו. לא אמרתי להתיר לו עריות בפרסיה, הלב יודע אם להקל אם להקלקלות, אתה יודע בדיוק למה אתה רוצה להיראות טוב. אבל אם אתה רוצה את זה בשביל הקדושה או בשביל הקליפה. אבל הוא רוצה להיראות טוב, ולכן הרב עובדיה מתיר לעשות ניתוח פלסטי, לתקן, לשפר את הפנים, בפרט אם נמצא לזה עוד איזה תירוץ, בשביל שידוחים, בשביל שלא תתגנה על בעלה, בשביל שבעלה ימצא חן בעיניה, כל מיני כאלה, נו, אז איך הרב ווזנר אומר? חלק ה' סימן קופה עם ג' האם מותר לצאת מארץ ישראל כדי לעשות כדי לעשות טיולים בחוץ לארץ, מותר או אסור? אז הרב ווזנר כותב לראות פלאי תבל מותר, מותר. אז הוא אומר מותר לצאת לראות פלאי תבל, אתה משתומם מהיופי. אז איך הלשון שלו? צריך להפוך את הטיול לטיול של מצווה כדי לראות פלאי תבל. אז מישהו פעם שאל אותי, הרב, הקזינו בלאס וגאס זה פלאי תבל? או לא, פלאי תבל. אז אמרתי לו, כן, בוודאי שהקזינו בווגאס זה פלאי תבל. רק הקזינו הוא להבדיל, כמו הקדוש ברוך הוא, מוריש ומעשיר, משפיל אף אף מרומם. אדם נכנס מסכן, יוצא מיליונר ולהפך. האם הפירמידות במצרים זה פלאי תבל או לא? לא, לא, כי זה מעשה ידי אדם. אנחנו מחפשים פלאי תבל כמו היערות בניו זילנד, אנחנו מחפשים את המפלים בקנדה, אנחנו מחפשים להגיד מרבו מעשיך השם ולראות פירמידות, זה לא מרבו מעשיך השם, מה תגיד שהשם נתן חוכמה לבני אדם לבנות את זה, זה כל כך רחוק. אנחנו מחפשים פלאי תבל. אז אתה רואה שהוא לקח את האיסור לצאת מארץ ישראל, אמרו חז"ל רק בשביל ג' דברים, לשאת אישה עבודה זרה י' ג', ללמוד תורה עבודה זרה י' ג', לפרנסה צדיק א' בבא בתרא, ועשה לזה extension, העריך את זה. אם אתה יוצא בשביל פלאי תבל, הערכתי שוט מרכבות ארגמן חלק א', יורד אסים על י' ח', והבאתי שמותר לצאת בשביל צורך לצאת. אז תמצא איזה צורך, גם כאן בשביל ניתוח פלסטי, תמצא איזה צורך לא רק בשביל להיראות טוב, גם בשביל האישה, גם בשביל ההרגשה הפנימית שלך, תעשה עם הרב מתיר בקיצור. אבל עטרת פז לא מתיר לאיש לעשות ניתוח פלסטיק, רק לאישה. למה? כי אישה צריכה את זה לצורך יופי, אין אישה אלא ליופי, דף למד א' מסכת תענית, אישה צריכה את זה, זה סטייל תיקוני אישה. הרב ווזנר שאלו אותו, אדם שיוצא לשידוכים וכל הזקן שחור ויש לו פה כתם לבן, האם מותר לו לצבוע? והרב אסר את זה. אני לא מבין למה הוא אסר, הבן אדם באמת מרגיש קשה לו. אז אולי הוא רוצה ללמוד קל בחומר מזה שאם אמרו לו, הוציא שערה לבנה זה תיקוני אישה, אז לצבוע, אבל כאן הוא לא הוציא, ואין לך בו אלא חידושו, וכאן זה לצורך שידוכים, וזה מאוד מפריע לו, לסלפרסטים. הוא מרגיש מושפל, הוא לא מרגיש בנוח עם זה, כולם שואלים אותו מה קרה שם.
אז לא יודע, הוא החמיר, לדידי יש מקום להקל, אבל עוד הפעם, זה שיטת הגדול הגדולים הרב אוזנר, לא התיר את זה, כי זה תיקוני אישה. אז גם התרת פז לא מתיר לגבר לעשות ניתוח פלסטי, אבל היביע עומר מתיר, ואני תמיד הולך בדברים כאלה, בוודאי אחרי הרב עובדיה, מי שרוצה יכול להקל, ולעשות כל מיני ניתוחים כדי להיראות יותר טוב. עכשיו אני שואל אתכם יותר מזה. אדם עשה ניתוח פלסטי, ויוליד אחר כך בן. היה לו אף נטף, או ואיך ערף השם, ועשה ניתוח, ועכשיו יש לו כפתור, ופרח. אז שואלים אותו, עשית ניתוח, אה? לא, אני אגיד לך מה, היה לי פוליפים, היה לי זה, אז עשיתי ניתוח, זה היה בריאותי, ואגב, שאל אותי הרופא, אם אתה רוצה גם להעבי... ספרים לך, מוכרים לך, נולדנו שלשום, אתה מבין? אמר לי הרופא, זה היה צריך ליישר את, את המחיצה, אז הרופא אמר, ליישר, לא משנה. בכל מקרה, מה שמעניין עכשיו, יש לו אף קטן, יעבר את אשתו, הילד הקטן, איזה אף יצא? כמו לפני עולם התיקון או אחרי עולם התיקון? כמו עולם התור והשבירה או כמו האצילות והתיקונים? אלא בוודאי שיצא לו, לא פשוט ולא כלום, ברור שיצא אף גדול, אתה לא שינית את הגנים. עכשיו אני שואל אתכם, בן אדם שעבד על המידות שלו, והיה קנאי וקמצן ונטרן וכעסן ושונא את הבריות, ועבד על המידות שלו ותיקן את עצמו לגמרי, ועכשיו יעבר את אשתו, הילד מקבל את המידות של האבא, לפני התיקון או אחרי התיקון? למה אחרי? מי אמר לכם? איפה זה כל כך פשוט לכם? אולי זה גנים? סבא נטרן, אבא נטרן, כל המשפחה שלו? לא? אז מה? מה אתם אומרים? רבותיי. לא, הכלים לא השתנו, לא. באדם הראשון הבאנו חידוש, הוא אדם מהיצירה, אז ההשתלשלות של החומר, של המהות, של הארבעה יסודות שעבדו לעשייה, שינו לו את הכלים. אבל באחר הוא נשאר בעולם הזה, רק הנשמה יצאה, קיבל נשמה מהקליפה, אז האורות השתנו. רוצה להביא לכם סיפור. סיפור. מה אתה אומר? מה לגבי עם הכהן הגדול שירד? מה שהריד על המחשב, הוא יורד לקליפות. כן, כן, יוחנן. כלים אף פעם לא משתנים לעולמים, רק בגלגול אחר. רק אצל אדם הראשון היה איזה חידוש, הסברתי אותו הרגע, מהעברה של העולמות, מהירידה של העולמות. רבותיי, סיפור, מה אני אגיד לכם? תמוע ביותר הסיפור הזה, אני לא מאמין לו. אבל מביא את זה התפארת ישראל. איך אני יכול לא להאמין לו? לא יודע, אני מגמגם. בסדר? מותר לי. הוא גדול, אני קטן, הוא עצום ואני זעיר. מגמגם. כולכם מכירים את הסיפור הזה כי כולם הביאו אותו, אבל הוא כל כך מגומגם. בתפארת ישראל, סוף מסכת קידושין, פרק ד' אות עין זין. מעשה באיזה מלך גוי שחי בזמן יציאת מצרים, ושלח לצייר את דמותו של משה רבנו. זה תפארת ישראל, זה לא איזה דרשן הונגרי. זה תפארת ישראל, זה היה גאון גדול. ובאו אליו הציירים המיומנים וידעו לצייר את האדם כל כך טוב עד שהיית יכול להגיד שזה צילום של בקדן. ממש טוב. ויש כאלה ציירים אלופים, אלופים. יודעים לצייר לך בול את הבן אדם עם כל הניואנסים, עם כל הכל בול. עכשיו, אותו מלך גוי שהיה ביציאת מצרים שלח לצייר את משה רבנו, הלכו הציירים שלו למשה רבנו, הסתכלו עליו, בחנו אותו, ציירו אותו בדיוק, בדיוק ציירו אותו, והביאו את התמונה לאותו מלך גוי. ראה את זה אותו מלך גוי, ראה את התמונה, אמר, או, יפה, זה התמונה של הלידר של עם ישראל, זה התמונה של משה רבנו. קרא לחכמים שלא מביני חוכמת הפרצוף, כי כמובן שגם הגויים היו מבינים בזה אז, היום אני בוודאי שאני לא חושב שהם מבינים בחוכמת הפרצוף, אבל אז כותב הרב אייריניך, שהבאנו אותו בשבוע שעבר, הבן של הרב בצלאל, בישות בצל החוכמה, שאריסטו כתב ספר על חוכמת הפרצוף, והוא קיבל את הכל מהרבי שלו, כאילו מהגורו שלו, לא רבי.
אז גם הגויים היו מבינים חוכמת הפרצוף. הביא אותו אחד את חוכמת הפרצוף, שאל אותה, מה אתם אומרים על הבן אדם הזה? אמרו לו, רשע, חס ושלום מכבודו של משה רבנו. ביזו אותו, בקיצור. מלא ביזיונות על משה רבנו. אמר, אתם לא מתביישים לדבר ככה על הלידר של עם ישראל? מה אתם? זה אדם גאון, מה אתם מדברים עליו? אומרו לו ככה וככה, לכלכו עליו עד אינסוף. הלך אותו אחד למשה רבנו. איזה ציון, הלך, נכנס. נכנס למשה רבנו. מה, אבל אין שם את כל השומרים ואת כל הסקיר. נכנס אצל משה רבנו, הלך אצלו. ואמר לו, אגיד לך את האמת, עד היום האמנתי בחוכמת הפרצוף, מהיום אני לא מאמין. אמר לו משה רבנו, למה? אמר לו, ביקשתי מהציירים שלי יציירו אותך, אמרו עליך A, B, C, D, E, F, G. אמר להם, אמר לו משה רבנו, הציירים שלך צדקו בציור, והמפרשים שלך צדקו בציור. הכל אמת. אני ככה ואני ככה ואני ככה, ומשה רבנו אומר על עצמו מה שהם אומרים זה אמת. אמר לו, אמרו לו, מה? Say what? כנראה הוא היה אמריקאי, המלך גוי הזה. אמר לו, say what? אמר לו, אגיד לך את האמת, ככה נולדתי, עם מידות כאלה של כעס, של עצבים, של נטירה, של קמצנות, ואני עבדתי על עצמי 80 שנה בארמון של פרעו, ועקרתי את כל המידות הרעות, והשרשתי לעצמי מידות טובות, ולכן היום אני מתוקן. עד כאן הסיפור שמביא התפארת ישראל. ומה אגיד לכם? כמה תמיעות על תמיעות יש על הסיפור הזה. כתוב אתר אותו כי טוב. הגמרא אומרת במגילה, נולד מרוחין דגדלות. מושלם היה. ולהגיד דבר כזה על גדולי ישראל, על גדול הגדולים, על לא תחסרי ומעט מהאלוקים, עליו להגיד דבר כזה, ועוד, כי טוב הוא, נולד במוחין דגדלות. והגמרא במגילה יהודה א', הוא אהרון ומשה, הוא משה ואהרון, הם צדיקים מתחילתם ועד סופם. כל הבית התמלא אורה. למי התמלא אורה? למי שהוא בעל מידות כאלה מקולקלות? לא יודע. אז איך, גם איך הוא הצליח להסתכל על משה רבנו? היה לו מסווה על הפנים שלו. וגם אם תגיד שלא היה לו מסווה, הוא היה מוקף בכמה מחנות. ואם על זמרי בן סלולו נתנו לפנחס להיכנס לאוהל, באו הסקיפים, מי נתן לאיזה מלך גוי להיכנס אצל משה רבנו ולדבר איתו ולהביא את הציור ואלה מסתכלים? לא יודע. אז הסיפור הזה הוא תימה אחת גדולה. מה שמעניין, שאני שואל אתכם עכשיו, הבן של משה רבנו שהביא אותו אחרי שתיקן את עצמו, האם הבן של משה רבנו מתוקן כמו משה, לפי הסיפור הזה, או לא? סתם במאמר ממוסגר בדף קוף, תטא מודבק בבא בתרא, הגמרא מספרת על הבן של משה רבנו שעבד עבודה זרה. איזה תימה עצומה. כשהקדוש ברוך הוא לקח את אהרון, שאמר למשה, קח את אהרון, מה זה קח? קח אותו בדברים, תנחם אותו, תגיד לו, לא משנה שאתה מת עכשיו, תראה, שארת בן, ומשה רבנו ניחם אותו, הוריד את הליל, עזר ביחד איתו, עלו, שלושתם, עלו להר, לאור ההר, נכנסו למערה, ראו נר דולק, ראו מיטה מוצעת, ראו מערה, ואז משה רבנו מוריד את הכותונת מהארון, מלביש את הבן של אהרון, מוריד את המצנפת, שם עליו, אמר לו משה רבנו, תראה אותך איך זכית. הילד שלך בחייך ממלא מקומך, כמו שזכה חכם עובדיה שרבי יצחק, השם ישמור אותו, ראה אותו לובש את הגלימה שלו עוד בחיים חיותו, הוא תפס את הכיסא של הראשון לציון, זה זכות של בן אדם שהוא רואה את הבן שלו הולך אחריו, באותה תפקיד, באותו עניין, ואומר לו משה, אני לא זכיתי, אני לא רואה, מי דרש את משה? צו את יהושע, חזקהו ואמצהו, בכלל לא היה צאצא של משה. ומה היה עם הצאצא של משה? עבד עבודה זרה. בבא בתרא קופתת עמוד ב' וקוף י' עמוד א'. עבודה זרה עבד. אז עכשיו אני שואל אתכם, משה רבנו, שימו בצד את כל מה שאמרתי, כשהוא הוליד את הילד הזה, נגיד שזה היה אחרי התיקון למאן דאמר של הסיפור הזה, אז מה, הילד הזה קיבל את המידות המקוריות של משה רבנו לפי הסיפור, או את המידות המתוקנות של משה רבנו לפי הסיפור? לכן לדעתי כל הסיפור הזה הוא מקשה אחת גדולה, קשה להאמין לסיפור הזה בכלל, אני לא מאמין שמשה רבנו ככה. אז למה עשו את הסיפור הזה? למה? נו למה? מויסה
מוסר, מוסר, שגם אם נולדת מקולקל ומושחת, אז תתקן הראיה ממשה רבנו. אבל אי אפשר להוות את האמת, אי אפשר להוות את התורה ולהגיד, תשמע, הנה, אתה רואה כמו משה רבנו. איפה מקורות לסיפור הזה? לא מצאנו מדרשים. אין, רק התפארת ישראל. התפארת ישראל הוא מקור עצום, אבל הסיפור הוא כולו מקשה אחת. לכן אני מסופק אם בן אדם יתקן את עצמו ויביא ילד, מה יהיה בגין הילד הזה? האם הילד הזה יהיה לו מידות טובות כמו אחרי שאבא שלו תיקן את עצמו? או לפני. כותב הרמב"ן ששנייה אחת לפני שאתה מזריע, אתה תעצור רגע ותחשוב על כל המידות הטובות שלך ועל כל המעשים, ואז הטיפה יוצאת מהמוח. כמובן אין הכוונה לטיפה ממש, כי טיפה גשמית לא יוצאת מהמוח, הטיפות נמצאות למטה, אלא מהי? זה ההוראה, ההוראה של הגוף. נדבק בה אותה מחשבות, ואז כשזה יוצא, זה יוצא עם אותם המחשבות הטובות שעשית. לכן יש עניין ככה, והבאתי את זה בספר מרכבות קודש, והסביארתי את כל העניינים, כתבתי פרק שלם על דרך הסוד מה צריך לכוון, וזה שעשה לי הגאות אמר שלא כדאי לעשות את הפרק הזה, ולכן חתכתי את כל, ישבתי על זה כל כך הרבה זמן, כל כך הרבה זמן. ואז אתם תראו שמה, פתאום גלגל אחד קצר, אולי עמוד. והגלגל הזה היה אולי 5 עמודים, רק לבאר את והגעת לבנך של הרשש, הוא מבאר שם בנהר שלום את כל סוד המשכת הטיפה, חך וגרון, ואיך עושים את כל הסוגיה הזאת, וחתכתי את הכל וגנזתי את זה לגנזי מרומים, או שפשוט תפתחו את הרשש, שם תלמדו עם כל המפרשים, בוא נראה מה תצליחו לעשות. נראה את התוצאות בבייבי, מה שנקרא. רבותיי, עד כאן החלק הזה. ועכשיו אנחנו עוברים לחלק היותר מעניין. מי שטוען על עצמו היום בדור הזה שהוא רואה, הוא הרואה. אמר את זה שמואל הנביא על עצמו. אני הרואה, הקדוש ברוך הוא אמר, אתה אמרת, אתה הרואה, אז תראה את אליה אבך של דוד ותחשוב נגד השם משיחו. תחשוב שהוא. מי שאומר על עצמו אני, וידוע שהוא לא יודע, כמו שאומר הבן איש חי בשו"ת תורה לשמה. אף פעם אל תגיד אני יודע. ממי למדנו? מיהושע בן נון. שבא אליו תמורה דף ט"ז עמוד א', שלפני שמשה רבנו נפטר, שואל אותו, יש משהו שאתה לא יודע? אמר לו, רבי, כלום זזה ידי מידך כל אותם 40 שנה, הכל, אין לי בעיה עם הכל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ככה אתה אומר אין בעיה? 700 הלכות הוטלו לו בספק, ו-300 הלכות נשתכחו ממנו לגמרי. כי אמר אני יודע, כי אמר אני יודע, ורצו ישראל להרוג אותו עד שבא עתניאל בן כנז והחזיר את הכל בפלפולו. למד קל וחומר וגזירה שווה ושקלה וטריה והחזיר את כל האלף הלכות למקומם. אוי ואבוי, בן אדם יגיד אני יודע. אבל יש כאלה שאומרים שהם רואים. רואים, ראינו את שמואל נהנה שהוא אמר הוא רואה, אבל הם טוענים שהם רואים. עכשיו, יש גם תרמיות ושקרים, והוא שולח, הם עובדים בצוות. אז הוא שולח, לך תפתח לו בזה, לך תתחבר איתו, תפתח לו איזה מיליונר, אז הוא לך תפתח את התעודת זהות, איך קוראים לאבא שלו, לך תפתח את הזה, לך תראה, לך תסובב ליד המשפחה שלו, עושים עליו קצת ריסץ' באינטרנט, קצת מחקרים, ואז הוא אומר לו, אבא שלך, אברהם, מה לו, יו, איך הוא יודע, אברהם, יו, איזה קטע, איך הוא קלט, איזה יו, איזה גבר. ואז הוא אומר לו, סבתא שלך, וזה הכל חכי בלש. אבל בוא נגיד שיש בני אדם שטוענים שהם יודעים. האם מותר ללכת להתייעץ במי שטוען שהוא באמת יודע חוכמת הפרצוף? לחם משנה רבותיי, לחם משנה הגדול על הרמב״ם. הלכות עבודה זרה, פרק י' פרחת ת'. יש אוחז עיניים כעין מעונן בעין. דם שעושה כמו שעושה המעונן, ואומר, אני אראה אותך בפס היד. מסתכל על היד שלך, אומר, אני אקרא אותך, תביא לי את היד שלך, אני קורא אותך. רבותיי, לא נעים לומר, אבל אני הכרתי זקנות שהיו נותנות לך לשתות קפה. לא עשו לי את זה, אבל עשו את זה לאנשים קרובים אליי שאני מכיר, אני מדבר גוף ראשון, כן? אני הייתי כשהמעשה היה. לא מספר סיפורים. והזקנה כבר עליה השלום נפטרה. נתנה לאחד מהאנשים שאני מכיר, אני לא, בכוונה לא רוצה להגיד מי זה היה, נתנה לו לשתות קפה. שתה קפה, לקחה את הצלוחית, שמה על הפיה, עשתה ככה, הרימה, מסתכלת.
שנה הבאה יש לך בן זכר התלדי, בתאריך ככה, בעלי חולה ככה וככה, ככה וככה. כל מה שאמרה פגע. שמע ישראל. איך זה יכול להיות? לא בכף היד, בקפה. אמרתי לה, איפה החבילה של הקפה הזאת? איפה? מה? איזה קפה זה? משהו מבעיל. האם היום יש דברים כאלה? אני מדבר איתכם, הייתי ילד בן 10. במעשה הזה אולי בן, אולי קצת יותר. לא, הגזמתי 10, 15. הייתי אז במעשה הזה, ואני זוכר את זה ממש, וכל מה שהיא אמרה היה אמיתי ונכון, וכיוונה לאמת, ולא עשתה את זה רק לנו. היא עשתה את זה לכל המשפחה, והכל היה טק, טק, טק. עכשיו בתלתה וחזקה. וזאת היא פגעה כל פעם, זה לא בתלתה, זה כבר כל פעם היא פוגעת. האם מותר לעשות את הדברים האלו? יש בזה איזה איסור דאורייטה, דרבנן. אז הרמב״ם, השיטה המפורסמת של הרמב״ם, שכל מה שקשור לכוח על טבעי הוא שטויות. ככה לשיטת הרמב״ם, שוט מרכבות הרגמן, חלק ד' סימן כ"ב ביורד דעה, הרחתי בסוגיית ההורוסקופ. אנשים אוהבים לקרוא הורוסקופ. מה יהיה העתיד? איזה מזל אתה? הקרב. טוב, בוא נראה מתי ירח שחור. יש לך ירח שחור. בוא נראה. עכשיו בודקים את זה, וחקי בלש, הכל שטויות. עכשיו מה שמעניין, שמישהו פעם תפס אותם, שהם מחליפים. הם מחליפים, זה לא, בודקים בכוכבים ורואים לפי האופק איזה זה, הכל שטויות. פעם באו לאיזה אחד ואמרו לו, אחד יפני שהגיע לאוניברסיטת ייל או הרווארד, אני לא זוכר, בארצות הברית, והוא רצה להוכיח להם כמה הורוסקופ אמיתי. ואז הוא ביקש מכל אחד לכתוב לו את הפרטים האמיתיים וכתב לכל אחד מפה הורוסקופית, זה נקרא אני חושב. כך קוראים לזה. ואז הוא קרא לתלמידים, אחרי חודש הוא מגיע אליהם, קורא במעטפות, מביא מעטפות לכל אחד, אמא זה, אמר להם, ישבתי על זה הרבה זמן, התבודדתי, התקדשתי, אוגה אוגה, עשה את כל, את כל החרטות, ואז אמר קופית שלו, לפי האופק, לפי השעה, לפי היום, לפי האמא, לפי האבא, לפי הדודה. לקח, חילק את זה לכולם, רבע שעה, אני זוכר, צילמו את זה, רבע שעה, אחרי רבע שעה, כולם סיימו לקרוא, היו באלם. באלם. אז הוא אמר להם, מי שחושב שמה שאמרתי נכון, שירים את היד. כולם הרימו ידיים. אמר להם, תורידו את היד. מי שחושב שמה שאמרתי לא נכון, ירים את היד. אף אחד לא הרים את היד. כולם מסכימים שזה שריך וקיים, כולם מצאו את עצמם בפנים. אמר, עכשיו אני מבקש ממכם שתחליפו את המכתבים אחד עם השני. החליפו את המכתבים אחד עם השני, כולם כתב להם את אותו מכתב. את אותו מכתב. אלא מאי, כוח הדמיון באדם פועל, ובן אדם מרגיש, וואי, הוא מדבר עליי. יש לך קשיים. זה בדיוק אני, יש לי קשיים. אתה מרגיש שאתה לא מצליח בעבודת השם. וואי, הוא מדבר עליי, לא מצליח בעבודת השם. אשתך נופלת עליך. נופלת עליי, כן. זה אשתי, מדבר עליי, וואלה, זה אני. וואלה, זה כל אחד פה, כל אחד. אז הרמב״ם כותב שהכל שטויות. ולשיטת הרמב״ם, מי שיעשה איזושהי פעולה על ידי שיגידו לו הקלדאים או המחשפים, כי הלחם משנה משווה את הקלדאים ואת המעונן, מעונן בעין זה מי שמסתכל בעננים ואומר לך עתידות. אז הלחם משנה משווה את המעונן למסתכל ביד, ומסתכל ביד זה, כי, זה בגלל שזה שטויות אליבא דהרמב״ם, כל הדברים האלה, לכן הרמב״ם סובר שאם תעשה פעולה על סמך מה שאמרו לך, זה נקרא לאו שיש בו מעשה ולוקה. ואם לא תעשה פעולה, עצם החקירה היא לאו, אולי תמים תהיה עם השם אלוקיך, זה מצוות זה, ויש כאן לאו שאין בו מעשה ולא לוקה. הבנתם? זה שיטת הרמב״ם, וככה הוא כותב. וכיוון מלאכתו, הליכתו באותו העת שקבעו לו עוברי שמיים, הרי זה לוקה. ולכן אם אתה תלך לאיזה מחשף כזה, בבא, ותבוא תגיד לו, שבע, מה אתה אומר, מה אתה אומר, ספר, ספר, מה אתה אומר? ואז הוא אומר לך, תשמע, כדאי לך לקנות לוטו היום. ואז אתה קונה לוטו, ולא הרווחת, עצם זה שקנית לוטו, ועשית על פיו, לוקה, כי הלחם משנה מבאר, שאם מסתכל על הפרצוף, קורה בכף היד, כל זה דומה לעוברי שמיים למיניהם, ואם זה עוברי שמיים, כיוון שאין בזה ממש, לכן זה לוקה, כי עברת עליו. אבל בתשובה שכתבתי על ההורוסקופ בחלק ד' במרכבות הרגמן, הבאתי שרוב הראשונים חולקים על הרמב״ם, ורוב הראשונים סוברים שיש אמת בכשפים, ויש אמת במגידי עתידות, ויש אמת בקריאת המזלות, ובהורוסקופ, לא בהורוסקופ של היום,
אבל בק דן הקלדאים אמרו לבת של רבי עקיבא ביום של החתונה שלה, לא אמרו לה את הסיפור שם הקופנון ואף שבת, וצדקו. הוא לא לוקה, כי הוא עשה מעשה, אין כאן לב של תמים תהיה עם השם אלוקיך, לכאורה כאן צריך לבדוק מה הלב הזה. האם רבנו הארי מסכים שיש חוכמת הפרצוף, חוכמת כף היד? כן, הוא מסכים, דיברנו על זה, הבאנו מקורות בשיעור שעבר. אבל אני לא הבנתי מה שמצאתי למרן החידה. מדבר קדימות מערכה חטאות י' ז', רבנו הארי זצ"ל לא רצה ללמד חוכמה נפלאה הזאת למרחו. למה? למה לא רצה ללמד אותו חוכמת כף היד? שילמד אותו. אז אחר כך מצאתי בשבחי הארי אהבת שלום פרק ד' עמוד כף א', ככה כותב הרב הלל. הגם שהיה הרב לומד עם מערכו ז"ל, כל מה שהיה רוצה, עם כל זה ביקש ממנו כמה פעמים שילמד אותו חוכמת צרטוט הידיים, והיה הרב דוחה אותו בדברים ואומר לו, מה אתה מבקש ללמוד חוכמה זרה? ואני בתימה עצומה על הלשון הזאת. אם זאת הלשון שיצאה מהפה של רבנו הארי, איך אפשר להגיד על כף היד חוכמה זרה? הרי זה זוהר. זה זוהר. אז לכאורה זה פלאי. איך הוא קורא לזה חוכמה זרה? קושיה עצומה. יותר מזה, ספר חזיונות למרחו זה דיר דיירי. ספר הזיכרונות של למרחו זה ספר מדהים. הרב הלל לא היה בעד כתיבת הספר הזה, אבל הפר פלוקטה שלו, הרב אריאל מנצור, ראש ישיבת שובי נפשי, הוא הוציא את הספר הזה, והוא אמר לי שמכל הספרים שהוא הוציא, זה הספר שהכי נמכר. הספר הזה, ספר החזיונות. ספר החזיונות, יש שם הגאות של הרב נתנאל, הבן של הראש ישיבה שליטה, ובאמת ספר מדהים, יש בו הרבה דברים מעניינים. ספר החזיונות, חלק א' עוד ב', שנת י' ד' ליצירה, הייתי בן 12, אומר המרחו, וחכם גדול בסרטורתי כף היד, הביט בכף ידי ואמר לי, דע כי בהיותך בן 24 יבואו עליך הרהורים רבים להתבטל מהתורה, כמו שנתיים וחצי, ואחרי זה וכו' וכו'. איך הוא מגלה לו את העתיד? אם זה חוכמה זרה, כמו שרבנו הארי קורא, בכלל לא הבנתי למה חוכמה זרה, כי זה זוהר. אז אולי צריך להגיד שרבנו הארי קורא לזה חוכמה זרה, שביחס לסדר ההשתלשלות האילן הקדוש, מעשה מרכבה, מעשה בראשית, אולי זה חוכמה זרה, אולי זרה לך. הוא לא התכוון חוכמה זרה כמו עבודה זרה. הוא התכוון חוכמה שהיא זרה לך. בגלל זה אתה לא מבין אותה. אולי זה הטעם. אולי, אולי. אבל אני שואל אתכם, למה באמת השם נתן לנו לראות את חוכמת הפרצוף? דיברתי על זה בשיעור הראשון. למה שנראה חוכמת הפרצוף? כדי שנדע מה פגמנו בעולמות העליונים. כדי שנוכל להזהיר, החכמים יוכלו להזהיר אותנו ולהגיד לנו, תשמע, אתה פגום, עוד לא תיקנת. אבל אור החמה כותב עוד טעמים. מה הוא כותב? אחד, תיקוני הנפש, שנדע. שתיים, כדי למנות אדם על הציבור. כמו משה רבנו, ואתה תחזה מכל העם, לבחור שרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרות. איך הוא בחר אותם? הביא להם שאלון, עשה להם רעיונות אישיים, אמר לו, אתה תבוא משתיים עד ארבע, אתה מארבע עד שש, או נתן להם. לא! היה מסתכל על הפרצוף, ומכאן הביא לו הקדוש ברוך הוא את החוכמה הזאת. או לדעת מי ראוי ללמוד חוכמת הקבלה, כמו שמוכח משות הגאונים. משות הגאונים כתבו לעדיה שסימן צדיק ת' שעל ידי חוכמת הפרצוף היו יודעים למי לתת ולמי לא לתת ללמוד את החוכמה הזאת. או להתחבר עם לאיזה עסק. אז זה צורך, אבל עתידות מי דיבר? אמרתי לכם, או תיקון הנפש, או למנות את שליח ציבור, או אם ראוי ללמד אותו קבלה, או להתחבר איתו לעסק. אבל עתידות מי התיר? אז מי התיר למרחו לשמוע את העתידות של אותו אחד ללכת לבקר? מרחו לא ביקש ממנו. אותו אחד בא ויזם את זה מיוזמתו. אז הוא לא ביקש ממנו. אז אולי אם מישהו בא ואומר לך כבר, מותר לחוש. אבל ללכת ביוזמתך, ליזום, אתה בקום ועשה ללכת לשאול, אולי יש בזה בעיה, ודווקא אליבא דה הרמב״ם, אבל אליבא דה הרמב״ן, יש מקום יותר להקל, כי החוכמה הזאת היא כן אמיתית. רק מה נעשה? שהיום אי אפשר לסמוך על זה, כי גם אם תגיד שהחוכמה אמיתית, ולפי הרמב"ן אין כאן לב שלוקה, כי לא מדובר פה על מעשה להטוטים, אלא על אמת, מי מבין בחוכמה הזאת היום? קיבלנו איזה שהם הקדמות בזה? לא קיבלנו שום הקדמות בסוגיה הזאת. וזו סוגיה קשה, כותב הרמק על הזוהר יתרו, עין עמוד ב' שצריך השגות. זה הלשון שלו, אין השגת חוכמה זאת של חוכמת הפרצוף תלויה במה שקבוע בספר או נכתב מפי הסופרים, אלא רק מי שהתבודד וחוכמה הזאת יירש אותה,
אז יזכה. הרב הלל עליו, השם ישמור אותו, ייתן לו חיים טובים וארוכים, מחילה. וישוב, בים חלק א', סימן י' ג', עוד כף ד', כתב שם הרב, הארי לא רצה למסור חוכמה זאת למרחו, ומה שרואים בימינו אנשים מודיעים ענייני העבר והעתיד על פי כף היד וסומכים על ציורי כפות ידיים שנמצאות בספרים, אנשים מתים על זה. פותחים ספר, רואים בספר צורה של כף יד. זה קו החיים, זה קו המוות, זה סתירה, כל זה. זה אומר שלך חיים ארוכים, זה אומר שאתה מאוד זוגי, אתה זוגיות שלך חזקה. זה אומר, אוהבים את זה. מה זה? אומר הרב הלל, מה? חכי בלש. וסומכים עצמם על ציורי כפות ידיים הנמצאים בספרים שאומרים זה קו החיים, זה קו העושר. בעוונותינו הרבים הפכו את החוכמה הזאת שהיא סתרי תורה לדברים של מה בכך, שכל ברברב אפילו ילדים מתעסקים ברבון אוי להם להלבונה של תורה המשכיל ידום בעת ההיא. לא ייתכן שמי שלא נמסרו לו מפתחות הפנימיים ימסרו לו מפתחות חיצוניים. אתה צריך להיות צדיק, קדוש, עבד השם בשביל להגיע למדרגות כאלה. אז מה, יבוא לך איזה אחד עם רסטות ויספר לך מה, או איזה דודה אחת ערבייה מיפו, תבוא תספר לך מה. לכן הוא אומר, כל שכן אין מקום להתפעל מזה, ודווקא חכמי ישראל, אם תמצא אותם, שהם זכו ואומרים לך דברים על הפנים, והם תלמידי חכמים מובהקים ומסומנים, מהם אפשר לקחת עצות עצות. לפי חוכמת כף היד או חוכמת הפרצוף, כאלה שקיבלו השגות, אבל לא מכל אדם של מה בכך. ובשוט שלו בחלק בית סימן י' ג' הוא נשאל, האם מותר להתייעץ עם איש פותר בעניינים גלויים ונסתרים באופן מופתי, הוכיח את עצמו לכולם. הוא אומר, מה הוא אומר פוגע? האם הוא צריך לדעת התשובה שלו לבד, שפשוט שהוא אסר את זה, ואמר שמילתא דפשיטא שאי אפשר לסמוך על זה בכלל. חוץ מזה רבותיי, שאם אנחנו מדברים על השגות, בזה נסיים, אז צריך שזה יהיה אדם שיהיה לו נשמה מאוד מיוחדת, נשמה מהאצילות. בתחילת הסדרה של השלושת שיעורים האלה, פתחתי שצריך שיהיה לו נשמה מהיסוד, נכון? דיברנו על זה, מהיסוד. מי יש לו נשמה היום מהיסוד האצילות? אולי הבן איש חי היה לו נשמה מהיסוד האצילות, אבל היום כותב מרחו שער הכוונות דפסבר לפני 500 שנה. הלוואי בדורנו זה יהיה מי שיוכל לזכות לנפש דאצילות. ובשאר הגלגולים, הקדמה למתחת, כותב לא זכו אל האצילות, והלוואי שהדור הזה יזכה נפשות מהבריאה. הלוואי מהבריאה, אנחנו כולנו מביאה. והלוואי מבית של ביאה, ולא עין של ביאה. אז בואו נשים את הדברים על השולחן, שבאמת עבדה חוכמת חכמיו, הקדמות אין לנו, השגות אין לנו, קבלה אין לנו בזה, לא שימשנו, ולכן פשוט שאי אפשר לקחת עצות מזה. רק מה? אם יהיה חכם מסומן שמגדולי ישראל, מחכמי הדור, ויש לו השגות והוכיח את עצמו, אז ראינו הרבה סיפורים יש למחביר על כל מיני גדולי ישראל שהיו יכולים לראות ולדעת ולהבין, אבל הם ממש יוצאים מהכלל שלא מלמדים על הכלל. אז שלכולם יהיה חנוכה שמח, קדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו יראיננו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. זה הכל ברור. לא, לא, אל תפתח. יש פה. יש לי פה. תודה.